יותר מדי זמן אין פה שיח על שום דבר, אין פה תשובות לשום דבר. השירה של הזמן הפרטי, של ליריקה אינטימית מסוגרת בין אדם לעצמו בלבד, בלי שתהיה תקשורת מהותית, פנימית, עמוקה, מוסתרת, עם החוץ, עם הכלל, החוץ שאיננו חוץ, כי אתה גם חוץ גם פנים, והכלל הוא גם חוץ גם פנים, בלי התקשורת הזאת, השיר הוא אלבום פרטי, יומן פרטי של מי שכותב, ללא זכות להופיע אל הכלל לדבר עליו. מכורה שלי, ארץ נוי אביונה, למלכה אין בית, למלך אין כתר, רק שבעה ימים חגים בשנה, ועמל ורעב כל היתר. אך שבעה ימים הנרות ברוכים, ושבעה ימים שולחנות ארוכים, ושבעה ימים הלבבות פתוחים, וכל קבצנייך עומדים בתפילה, ובנייך בנותייך חתן קלה, וכל קבצנייך אחים.